אפשר להתפקש לבנות. ויהי בימי אחשוורוש, ויהי בימי אחשוורוש, שהיה חרמן על כל הראש, שלימד את ביבי איך אפשר נשים לכבוש, שמלך מהודו ועד כוש, ושלא הבין שכיבוש זה קשקוש. בארמונו המוזהב הוא נאף ואהב יהודיה תמה על פני חומניסטית חמה, והלילה הזה הוא התהולל עם בתולת ישראל בנשף מפוצץ עם אומני עין המפרץ, חסרי הביצים הסריסים סילבוט פלט. יעלו ראשונים אלה שפניהם הולבנו ברבים, עם שיש וונטות מעל לכל היגיון, ריקוד המסכות של העשירון העליון.
המופע הבא, מלך חשקן, יראה לך מה שיודעים כבר מזמן, שהגבר הוא סמרטוט, הוא בובה, הוא פסיבי, והמין החלש שיוביל את השואו זה המין החזק, היוזם והאקטיבי. ואחר כך יהיה טנגו, כדי שלא תשכח שרומנטיקה זה תן וקח. אבל אל תיקח הכל, מלך נבל, אחרת לא יישאר לך כלום, וחבל. ינערו את תחתומך מכל האבק. בנות המוסד, סילבו קלי. Thank you.
יפזבו לפניך עניי הקיבוץ, דיירי שכונה רחוקה ודפוקה, פזמונאי משמר הים, שכונת המצוקה. בבקשה. אחרי שסיימון וגרפינקל הסכימו להתאחד באופן חד פעמית, החלטנו לייצר לבקשת האוהדים שלנו, ואנחנו התאחדנו באופן חד פעמי לשיר נצחי משמר הים. 30 שנה חוזרות אלינו. Yeah.
אחד, שיש עצור. מלך בובה, צא מהדיכאון. נכניס לך קצב לתוך הארמון. שב נא בנחת, אל תעשה חשבון. אנו מגישים לך את אליסיה עם סמבה שיגעון. Yeah.
אבל אם נאמץ היטב את הדמיון, נבין איך אסתר נכנסה להיריון. זהו ריקוד מיקרוסקופי, מאוד אינטימי, ונצפה פה הלילה בהגדלה פי מיליון. זה רונים, בבקשה. נשלחו לקיבוץ, שם גדלו כילדי חוץ. היום הם כאן מפונקים להחריד, הערב הם גם שיכורים. סטודנטים על חשבון הקיבוץ כמו תמיד. נסו כבר לקוש ולקזחסטן, אך צמודים לפתמות הקיבוץ כל הזמן. צמודים, שוטים ושיכורים ולא מופיעים. ולכן... יונת. יש לנו, לכן, לפני הסיום, ריקוד של בנות קשוחות, זה כל מה שאני יודע. אחשוורוש תיזהר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע,
עשר, חד עשר, שתים עשרה פרות, משה יצאו לטיל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד עשרה, שתים עשרה פרות, משה יצאו לטיל. שתים עשרה כפלו בחבל, עד שהם אכלו לתוך הזבל. וכלב ים אחד, ופרת משה אחת שבכלל לא הגיעה הביתה, אבל היא בטח שומרת עליו בגבולות. חזרו מהפיקניק. עכשיו אני מזמין את הכלב ים שלנו להופעה חיה. Thank you.
מלכה מנמנמת. זהו הקיבוץ, אבל זה יותר טוב מהדמת. יש פה גם סבל ויש פה גם טוב. ושמחנו להכיר אותך מקרוב. מונרכיה אצלנו יש כבר כמה שנים. אומרים שזה טוב לשיער ולפנים, אבל האהבה היא תשאל מעל הכל. לחיות בלעדיה, את זה לא נסבול. אז היית גדול, לך לאכול, וזה הכל. התפקיד שלי באופן רשמי הוא רכז החוג, ומכיוון שהחוג הוא מאוד רחב, מקיף שטחים מאוד רבים, עם לוגיסטיקה מאוד רחבה ומורכבת, גם מבחינת תקציבים, גם מבחינת בעלי החיים, גם מבחינת התזונה, וגם כמות מאוד גדולה של ילדים, אני ראיתי שיש פה קר מאוד רחב לעבודה, בעיקר עבודה חינוכית. הפוטנציאל שהחוג הזה מציע בתחום החינוכי הוא מאוד מיוחד. אני חושב שהחוג הזה קושר ילדים לנושא של עבודה, נושא של אחריות, נושא של קבלת הזולת, שילוב של גילאים שונים. יש לנו ילדים מכיתה ד' למעשה, שהם כולם חניכים, ועד גיל מעבר לצבא היום. זה כבר מדריכים שעברו את כל השלבים של חניכות, הדרכה, שלבים בבית ספר לרכיבה עד רמת מדריך שלב א', שזה מדריך מוסמך. הילדים מצליחים כאן לבטא את עצמם בתחומים מאוד ייחודיים, שלא כמו בקבוצה החינוכית או בבית הספר. כאן כל אחד יש לו את המקום שלו, וכמעט כולם בסופו של דבר גם יוצאים מדריכים, כך שהם זוכים לחוות חוויה מאוד מיוחדת. זה נותן, יוצר ביטחון עצמי, מפתח אותו מאוד. קורדינציה מתפתחת כאן במהירות בלתי רגילה, ומעצם זה שהילדים יש להם סדר יום קבוע, מגיעים בבוקר בשעה, בין שעה 7 לשעה 8 לאכיל את הסוסים בצורה קבועה ומסודרת ובלתי מתפשרת גם, כמובן, יוצר איזשהו מעגל מאוד מסודר של שגרה. זה לבוא בבוקר, כמו שאמרתי קודם, להאכיל, זה לבוא בשעה 3-3:30 ולהתחיל לנקות את הסוסים, לשמור עליהם מבחינה בריאותית, לבדוק כל יום מה שלומו של כל סוס, ביקורים של וטרינר שמלווים על ידי ילדים, וזה קשור כמובן בהבנה בכל מה שקשור לתזונה של סוסים, התנהגות של סוסים, מחלות של סוסים, כדי שיוכלו להבחין בנושא הזה טוב יותר. הגיבוש בתוך החוג הוא מאוד, מאוד מורגש. הם יוצאים הביתה ליומיים שלושה, אז דבר ראשון שבעצם הם באים, אחרי שהם זורקים את התרמיל, זה לראות מה שלום הילדים ומה שלום הסוסים. וכל זה יוצר כמובן איזושהי משמעת, שהיא מין מיקרו-קוסמוס כזה של החיים. ופה בעצם לדעתי הדבר המרכזי שמביא אותם אחרי הרבה שנים בחוג, לדעתי להיות אנשים שמקבלים שונות ומקבלים משמעת ומקבלים, מבינים
מה זה עבודה קשה ואחריות, וגם מוטיבציה, מוטיבציה למטרה, דבקות במטרה, רצון להצליח. לפעמים אני רואה אותם למשל משחקים כדורסל ביחד כקבוצה. בחגים הם מופיעים הרבה פעמים כנבחרת, אם זה בכדורעף ואם זה בתחרות חקלאיות למיניהם, וזה יפה מאוד. וכמובן, כן, גם ארוחות הערב הקבועות בעצם, אחרי שעות הפעילות בעורבה, שהן שעות מאוד מאוחרות, הם מגיעים לארוחת ערב ביחד ומדסקסים את היום ומתכננים למחרת. עד מתי אתה מתכוון להמשיך? עד לערב את הולכת. אני לא מרצה.